אנחנו נמצאים בתוך תעלת הניקוז המרכזית של ירושלים מתקופת הבית השני, צפונית לעיר דוד, בצמוד לכותל המערבי מתחת לקשת רובינסון. במסגרת החפירה מצאנו פה ממצא מאוד מיוחד. מדובר בחותם אבן עשוי, אבן החלמה חצי יקרה, ועליו תיאור של יונה וענף של עץ עם פירות על הענף. ומה שמפתיע היה שהענף הוא ענף עם פירות שלא מוכר מחותמות אחרים מאותה תקופה. ברגע שמצאנו את החותם עם הענף והפירות, העלינו את ההשערה שזה צמח פרי אפרסמון כפי שמופיע במקרא ובמקורות של תקופת הבית השני והתקופה הביזנטית. באנו לכאן למקום היחיד בארץ שבו מגדלים את צמח אפרסמון כפי שגידלו אותו לפני 2000 שנה. אהלן, מה נשמע גיא? מה שלומך? לזה קוראים גמה, זה חותם התקופה הרומית. זה סוג של החלמה, אבן חצי יקרה. היא מאוד קטנה כי זה חותם רומי, אבל היא מאוד מפתיעה ומאוד מעניינת. מדהים. אני רואה כאן ענף של מור. תשמע, זה פשוט מדהים. מישהו לקח ענף של מור וצייר אותו על האבן. זה לא מזכיר לי אף צמח אחר שאני מכיר. זה האפרסמון שמזוהה מהאפרסמון המקראי, זה האפרסמון ששימש כראשון מסממני הקטורת של בית המקדש וכשמן המשחה של המלכים והכהנים. קומיפורה גילדנסיס, משפחת הבוסמיים, בתקופת המקרא קראו לו צורית, כתף, נטף ובוסם, היוונים קראו לו בלסמון, הרומאים קראו לו אופו-בלסמון. השם אפרסמון היה השם היהודי של הצמח מתקופת המשנה. מהצמח הזה הפיקו את אחת התרופות החשובות בעולם. והיום אני מאמין שעוד יהיה תרופה חשובה. כרגע יש לי בוסם שאני עושה ממנו, ויש לי שמן אתרי שלשמחתי במקור הפרנסה העיקרי שלי, ואנחנו גם מפיקים איתו מוצר שעוזר לחולי קורונה. תעלת הניקוז הראשית של ירושלים נבנתה מתחת לרחוב הראשי. הרחוב הראשי התחיל מבריכת השילוח בעיר דוד, ועלה עד להר הבית, עד לבית המקדש של תקופת בית שני. ככל הנראה, הטבעת הזו עם החותם נפלה אל תוך תעלת הניקוז לפני מעל 2000 שנה. לאורך השנים אני עובד באפלה, זאת אומרת, יש הסכמה מקיר לקיר שזה הצמח, אבל יש מעט תיעוד גרפי שלו, ומה שאתה הבאת לי עכשיו זה ממש דרישת שלום ההיסטוריה. הרגשתי שמישהו רשם על פתק את הציור של הפרי של האפרסמון שלי ושלף אותו. The city of David, where it all began.